אחרי שתפתחו פרופיל לינקדין ותמלאו את כל הפרטים הנדרשים, אתם יותר ממוזמנים לעזר בשירות חינמי ויעיל של המרכז לפיתוח קריירה, בו אנו מסייעים לכם לתאב את פרופיל הלינקדין שלכם. נתאם לכם פגישה עם יועצת לינקדין שתעבור יחד איתכם על הפרופיל ותסייע לדייק מינוחים מקצועיים, רשת קשרים, נתונים אישיים ועוד. לתיאום פגישה יש להיכנס לתחנת המידע לסטודנט, לגלול מטה לאזור של המרכז לפיתוח קריירה, ושם לבחור באופציה של קביעת פגישת שדרוג פרופיל לינקדין. אנחנו מחכות לכם.